כן, זה אחד המסעות הכי קשים ומאתגרים, בעצם נחשב השני בדרגת הקושי שלו בעולם, אחרי פרי דקר. האורח הבא שלנו סיים אותו השבוע, בוקר טוב ניצן שקל. היה אמור להגיע איתך רז אימן, שגם חצה את הרלי הזה, אבל הוא נתקע בפקק בתל אביב. את הרלי הפורני הוא מצליח לעבור, את פקקי תל אביב, עד כאן. זה מקסים, כמה שזה אירוני. אתה עובד בזה? איזה תחביב שלך? לא, תחביב שלי. מה אתה עושה בשעות הפנאי? אני מנכ"ל של חברה שנקראת טלפארמה. אה, כן. איש עסקים נגיד. איש עסקים, כן. קם בבוקר, הולך לעבוד, חברה גדולה, 80 עובדים, כן. עם הדז'וק הזה של שטח. אשתי קוראת לזה שריטה. שריטה? כן, עמוקה. אוקיי, טוב, אז בוא תמחיש לנו. אתה מגיע למצרים עם איש צוות שלך, נכון? אנחנו הגענו, יש לי נווט שבא איתי, יש לנו צוות סיוע שבא איתנו, משאית. קם בבוקר ועושה מה? קם בבוקר... אתה יודע מה? קם בבוקר ולובש מה? אוקיי, אני לובש גרב חסינת אש על הראש. כן. על זה קסדה. כן. סרבל בעובי כזה. כן. כפפות, גרב חסינת אש ונעליים גם כן חסינות אש. במדבר. במדבר. כן, נכנס, אבל נכנס, המיזוג בטח במכונת על המיזוג הוא חסר. אין מיזוג. אין מיזוג. המיזוג יצא כבר, אין מיזוג. הטמפרטורה בחוץ? נעימה, משהו כמו 30, 35 עד 40 מעלות. איזה כיף. זה נשמע באמת תענוג צרוף. ומה, כאילו, מבלים. אבל זה רק ההתחלה של התענוג. זה רק ההתחלה של התענוג. ואז אנחנו מתחילים מוזנקים לסטייג'ים. יש לנו שבעה סטייג'ים, שבעה ימים. כל יום יש איזה מסלול שאתה צריך לעבור. כן, בין 340 ל-430 קילומטר כל יום. כמה שעות נהיגה זה? תלוי כמה ניסיון יש לך. אנחנו עשינו את זה בממוצע 6 שעות, היה לנו יום שנתקענו בחול הרבה, היה לנו 8.5 שעות. מה הקשיים בעצם חוץ מהתעקעות בחול? זה הקשיים הכי גדולים, זה תוואי שטח שאנחנו לא מכירים אותו, זה לא כמו בארץ, הדיונות שונות. אתה עובר סכינים של דיונות שאתה צריך לפגוע בול, לעבור אותם נכון, אתה עובר אותם מהר מדי, אתה נופל נפילה של כמה מטרים. אתה נוסע לאט מדי, אתה נתקע בסכין למעלה. לחלץ אחורה זה סיפור. עכשיו, תח... זה לא על שביל, לא על כלום, בר בשטח. בר בשטח. במדבר. כן. אני מקבל סיפור, הנווט מקבל סיפור דרך ולפי זה עובד. אתם לבד בסיפור הזה או שאתם נתקלים במקומיים? שום דבר, לבד, מדבר, אין כלום. לא אין רואים כלום. אף אחד, כן. זאת אומרת שגם אם תתעקו ליותר מכמה שעות, תתחפרו, יש סיכוי גם ש... שלא כל כך יחפשו אתכם. לא, הם מוצאים אותנו, אנחנו מחוברים ללוויין. יש לנו מכשיר איתור שנמצא בכל רכב, בכל אופנוע שנוסע, ויודעים שאנחנו נמצאים כל הזמן. בסוף ההזנקה, כמה שעות אחרי זה, יוצאת מסעית, מסעית מטאטם, איך שהם קוראים לזה, ואוספת את כל האלה ש... לגרד אתכם מאחור. כן, אוספת אותנו מאחורות. שאלה קטנונית. זה מבצע שעולה המון כסף, להכין את המכונית, כן. להתאמן וכל כן. הדבר הזה, להביא לשם צוות. נכון. מי משלם על זה? אתה צריך ספונסרים. צריך ספונסרים. בלי ספונסרים אי אפשר להתקדם. ויש ספונסרים ישראלים בלי כן. להזכיר שמות? כן. כן. יש לנו. אוקיי. כן. כמה זה עולה באמת? או... זה... בעבר 100 אלף דולר. קצת יותר. 150-200 אלף שקל אפשר... כן. כן, זה רלי פרעונים, זה קטן. זה אפילו הגמושה של רומן אברמוביץ'. כן, אני כבר אממן את זה בשטוי. אולי נפנה אליה עכשיו. בזלזול. צריך להיות, אני חושבת, זה נוף מדהים. הנוף מדהים. הנוף זה חוויה, באמת, זה דברים, זה לא כמו בארץ, כמובן. הדיונות זה משהו מדהים. אני, היה לנו יום אחד שנסענו, יום שלם באוקיינוס של דיונות, אני פשוט התאפנדתי. אתה מגיע למצב שאתה, האוטו נוסע, אתה לא יודע אם אתה נמצא בזווית כזאת, זווית כזאת. ואתה חי כאילו, אתה עומד וכאילו הכל זז, זז, זז אחורה. כמו משחקי מחשב כאלה. ואז הנווט שלי פתאום עשה לי ניצן, אמרתי לך ימינה, ואז קלטתי שאני פשוט התפנתתי מהדיונות האלה. זה היה משהו, חוויה מדהימה. הגודל של הדיונות. ועוד כל מיני נופים מוזרים וחדשים לנו. לישראלי במצרים יש בעיה? לא, לא הרגשנו שום בעיה. האמת שלא הסתובבנו יותר מדי, באנו למלון, משם התעסקנו באוטו, ומחרת הגענו לפירמידות, הזנקנו בפירמידות, ואז אנחנו כבר בשטח, נמצאים כל מיני נאות מדבר רחוקים מכל דבר. גם המחנה שלנו לא היה בתוך כפר או משהו כזה, מחוץ לכפר. ואיזה מקום בסוף הגעתם? כרם דואר בתחרות? אנחנו היינו צריכים להיות בקטגוריה של רכבים סטנדרטיים, וזה הרכב שלי היה. ובגלל בעיה עם הקשת התהפכות שלי, העבירו אותי לקטגוריה של היותר מקצוענים, קטגוריה של רז ואילל. שיותר קשה. יותר קשה, ושם סיימנו מקום שישי ועשירי בכלל הרכבים. מתוך כמה? כן, לא רע. היו רכבים, היו 22 רכבים שסיימו. בקטגוריה שהייתי צריך להיות רק רכב אחד סיים.
אוקיי. בארץ אתה גם עושה טיולי שטח או שזה כבר קטן עליך? בארץ. לא, בארץ. מיצית הכל וכל זה. לא, לא, בארץ יש עדיין תחרויות ויש דברים כאלה. אבל שומר על הדיונות. לא מכיר את רלי אופקים הידוע? לא. הרי יש טענה שהארבע על ארבעים האלה הורסים את הדיונות, ואתה מספר לנו על מעברי דיונות. לא, בארץ אנחנו חושבים בשבילים, סודרים, אין... במצרים הדיונות יכולות לסבול אותם. כן. אוקיי, טוב, תודה רבה. בכל זאת, תודה. אחרי הפרסומות מתברר שיש 160 סוגים של כאבי ראש שונים.